אם לא אנטישמים. ליאור, עמדתך? יש יותר אנטישמיות היום בארצות הברית. דונלד טראמפ איננו אנטישמי, דונלד טראמפ איננו שונא את מדינת ישראל או את היהודים. אבל דונלד טראמפ הוא קסנופוב, הוא גזען, הוא מיזוגן. כשאדם שונא היספנים, מקסיקנים, שונא שחורים, שונא נשים, שונא מהגרים, בסוף הוא נותן לגיטימציה גם לשנוא את היהודים. ומה שקורה לנו זה שאנשים משחררים את רגשי השנאה שלהם כלפי כל מה שהוא לא הם. הרי בסופו של דבר מי שמבטא את זה, מי זה הקו קלוקס קלן? אלה נוצרים פרוטסטנטים ששונאים... לא, אתה קצת הגזמת, טראמפ מתנער מהאנטישמיות. הוא תקף את זה עכשיו בנאום שלו בקונגרס. אין ויכוח שטראמפ נגד אנטישמיות, אני בכלל לא מתווכח על זה, זאת עובדה. טראמפ בעד ישראל וטראמפ בעד היהודים. בואי נשים את זה עכשיו בצד. הוא נותן לגיטימציה לשנאה כשהוא מלגלג על שחורים, כשהוא יוצא נגד מקסיקנים ונגד היספנים. הוא אומר, חבר'ה, כל מהגר, כל מי שהוא לא... נראה לי שצרחת יותר מדי פייק ניוז. כל מי שהוא לא, אנחנו נגדו. ואז הוא נותן לגיטימציה לשנאה ליהודים. אנחנו לא סתם רואים את כל צלבי הקרס ואת ניתוץ בתי הקברים ואיומים בפצצות. זה קורה מכיוון שהרסן משתחרר. אנחנו פשוט לא שומעים מה קורה כלפי שנאה של אחרים. האנטישמיות צומחת איפה שנותנים לה לצמוח, ואם אתה לא קשוח נגד שנאת האחר זה יפרח. יש לצערי הרב בקרב עיתונאים ימנים יתרוג לדונלד טראמפ. העיקר שלא הילרי נבחרה, יגיע טראמפ ויאפשר לנו את הכל שיתקיים כאן. זה לא קשור כאן. ליתרוג, זה קשור למטרות שרוצים להשיג. מדברים על בנייה בהתיישבות, מדברים על תמיכה טראמפ, במוסדות טראמפ לא נותן... האום. עובדתית, זה לא קשור ליתרוג, תראה את הצעדים שלו בפועל, בשטח. עובדתית, טראמפ עוד לא נתן תמיכה להתיישבות. הדבר השני, הלוואי ויעשה את השירות כנגד המקום האנטישמי הזה שנקרא אום, הלוואי ויעשה שם את העבודה, אבל דונלד טראמפ לא נלחם באנטישמיות כפי שראוי שנשיא ארצות הברית יעשה. הצהרה ותו לא, זה לא מספיק. לארצות הברית יש את הכלים לתפוס את האנשים האלה ולהעניש אותם ולתת להם באבי אביהם. אוקיי, עכשיו לניצחון ראשון לאלאור עזריה ועולה.